משהו אמיתי. לא סתם עוד מחירה אנמית, שהחבר'ה יודעים לזהות. אנחנו רוצים להיות שם ולראות בכמה פרמטרים. אני גם בטוח שביק, או המוכר של ביק, עושה את זה בטוח. בסדר? אז אם אנחנו רוצים לקנות, נכון? בעצם אנחנו חוזרים לאותה... אנשים שמסתכלים אבל על הסלר זה לא יעבוד להם. מה? זה לא יעבוד אבל עם אנשים שמסתכלים על הסלר. נכון, אבל אנשים שמסתכלים על הסלר הם ממש מעטים. לזהות את המקור של הפריטים. כשאת נכנסת לדף, הוא הראה, תעלה רגע? כמו שהוא הראה קודם. הנה, את רואה שם? לא. פה... סינדיה זה? זה הסלר. אז גם כן אם הוא יעשה את זה ב-20 לוגויים שונים, השם סינדיה עדיין יופיע בדף המחירה. כן, אבל בוא. אתה רואה עשרות מוצרים או מאות מוצרים, אתה לא מצליח לעקוב אחרי זה, ובפרט אחת השיטות היא לבלבל מה שנקרא את האויב במרכאות. סתם דוגמה. אם אני רוצה למכור מוצרי גולף, אז אני אמכור ואני אשים את המילה גולף איפשהו בתוך היוזר, דיברנו על זה, נכון? כדי לבלוט בתחום. אם אני לא מוכר משהו ספציפי, אז אני יכול לשים מילים כמו best, כמו sales, כמו דברים שהם כלליים יחסית, ולשים אותם בשם. אני כן יכול לשים את האותיות הראשונות לאו דווקא קשורות למה שאני מוכר. זאת אומרת, זה יכול להיות CARB, sales. GF, לא יודע, best of all, או משהו כזה. הדבר הזה יקשה, מצד שני, יקשה על המחפשים אותי לסגור את השם שלי, כי זה לא שם קליט. אוקיי, אפשר לשחק, ועוד פעם, אסור להיות אפורים, אסור להיות מרובעים, כל הזמן לחשוב בעוד צבעים ובעוד כיוונים, כדי להידמות לעוד יוזרים, כדי לתעתע מה שנקרא במחשבה. זה לא לרמות, זה מחירות. זה פעם אחת, והיינו בהרצאה של אחד האנשי מחירות, אני, פעם ראשונה שהכרתי אותו, בשקט שמו אותו בין המובילים בארץ, בשקט. לבריאות, הנה בבקשה, או שזה אומר שאתה מתקרב, לא יודע. אבל זה מה שזה, חבר'ה, יש שיטות מחירה. אחת משיטות המחירה היא לדבר בשפתו של הקונה, ואם הוא מדבר בשפה כזו, אז ממש לדבר בשפתו וברמתו. ואחד מהדברים זה גם מה שנקרא להיות שווה לקונים שלך. אז אם צריך להיות בכמה שמות, או בכמה צבעים, או בכמה וריאציות, פשוט לעשות את זה. חבר'ה, אז אם אני רוצה לקנות, מה שאני רוצה לעשות זה לבדוק מה הפידבקים של אותו מוכר, כמות שהוא קנה, אני רוצה לראות מה הציון שלו. מבחינתי 99, זה כבר מתחיל להיות ציון נמוך. אוקיי? זה כבר מתחיל להיות ציון קצת נמוך. מאחר אנחנו... 99% מתוך 100 באי-ביי, זה כבר מתחיל להיות ציון נמוך. וזה גם לא אומר... ואיפה רואים את זה? ראינו את זה כאן. חבר'ה, הניוטרל שלו עמד על 170. עכשיו תשמעו, הוא עושה 15,000 עסקאות, כל הכבוד לו. יש לו 170 שליליים. אתם יודעים מה זה 170 שליליים? ניוטרל מבחינתי זה שלילי. זה שלילי, זה בן אדם שאמר לי, תשמע, מה לעשות? לא מבסוט ממך. עכשיו אני... לא מסתכל לי מה הסיבות? איך? הוא חייב לספק. יש לך את הסיבות, אבל זה לא משנה לי. חבר'ה, זה לא משנה לי מה הסיבות. אם אני עכשיו רואה מוכר שיש לו פידבקים שליליים או ניטרליים, מבחינתי הוא שלילי. זה הכל. אני רוצה להיות כאן. סליחה שאני מתפרצת. אם נסתכל באחוזים, אם אחד שיש לו מחירה של 500 ויש לו 5 שלילים, ואחד שיש לו פה, ראינו מעל 15,000 ויש לו 170, זה שניהם באותו אחוז. נכון. כמעט. נכון. אז אותו יחד צריך לתת. ממש לא. למה לא? ככה, כי אני אחפש את אותם בעלי כמות גדולה יותר של פידבקים. אם אני רוצה לקנות, אני הולך על הכי בטוח. אני אחפש את המוכר עם הכי הרבה מחירות שהוא עשה, עם הפידבק הכי גבוה, עם הפרזנטאץ' הכי גבוה, כדי להיות הכי בטוח ולהבטיח את הכסף שלי בצורה הטובה ביותר. זה אני, מה לעשות? ואני מציע לכם להיות כמוני, לקנות נכון. טיפ נוסף, משהו שלא כתוב בספרים, מי שרוצה לקנות נכון, חבר'ה, להשתמש במיספלינג. דיברנו על זה גם שיעור שעבר. יש מוכרים טובים, תותחים, שהם כותבים בשגיאת כתיב, והדף שלהם זרוק איפשהו שם, בתוך שרתי אי-ביי, ואין הרבה כאלה שמוצאים אותו. אנחנו רוצים לתפוס מה שנקרא את המציאות האלה, להשתמש בביטויים שגויים. יכול להיות שאנחנו נגיע לדפים נידחים כאלה ואחרים, שהבידים שלהם לא מצליחים לעלות, הבידים שלהם, מאחר ואין הרבה כמותנו, ולכן אנחנו יכולים לתפוס מחירים טובים יותר. עוד טריק לקנות נכון, חבר'ה, שורת הכתובת מכילה כיום רק 80 תווים, יש הרבה אינפורמציה שנמצאת בתוך הדיסקריפשן של הפריט, לאו דווקא בתוך שורת הכתובת. זה אומר, כשאם אני מחפש מוצר
לקנייה, או למחירה זה כבר לא משנה, זה היה נוח. אני רוצה לסמן לי את האופציה, רגע, בוא נאפס לנו פה את כל הסיפור הזה. אני רוצה לסמן לי את האופציה הזאת, אתם רואים? title and description. ואז, אם לצורך העניין, בשורת הכתובת שלו הוא מחר case, cover case for iPhone 4, ואני רוצה בכלל, יש לי 3GS, אבל הוא לא שם את זה בדיסקריפשן, אבל כן יש לו את הכישורים למחירות הנוספות שלו, אני כן רוצה למצוא את זה, ולכן עוד שיטה לקנות נכון זה לחפש title and description. מסקנה עכשיו כמוכר, חבר'ה, מישהו יכול להגיד לי? לחפש לפי title and description. א', כן, וב', אם אני רוצה למכור נכון, לשים את שורת הכתובת, הכותרת, כמו שאנחנו נלמד תכף איך לבנות אותה בצורה נכונה, אבל את יתר הפרטים הפחות רלוונטיים למחירה, אבל שאנחנו כן מתעסקים איתם, לשים בדיסקריפשן. זאת אומרת, אני מוכר גם, טק, טק, טק וכן הלאה. ואז אם יש עוד קונים חכמים כמותנו, שמחפשים בטייטל אין דיסקריפשן, הם גם יגיעו לדפי המחירה שלנו. זאת אומרת, הגענו לעוד איזשהו פלח שוק, שמרבית הסוחרים באימייל לא כל כך סגורים עליו. עד כאן? שאלות בנושא הספציפי הזה? בא לך להראות להם יותר מה ששלחתי לך? בסוף השיעור, אם יישאר זמן, מה זאת אנחנו נעשה את אומרת זה. לא סגורים עליו? רוב המוכרים לא שמים בתוך דף המחירה שלהם את כל האופציות, או לפחות את רוב האופציות של המחירות שלהם. נגיד אם אני עכשיו בדף המחירה הספציפי מכרתי כיסוי לאייפון 4, אז הם מוכרים רק כיסוי לאייפון 4, ובדיסקריפשן הם כותבים, זה אייפון 4, זה הכיסוי שלו, מה שהוא יודע לעשות זה להגן על המכשיר, וכן הלאה. הוא לא שם בתוך הדיסקריפשן, בנוסף, ניתן למצוא אצלי, בדפי המחירה שלי, גם כל מיני כאלה. כדי שאם יש איזשהו מישהו איפשהו שמחפש דווקא אייפון 3, אבל הוא לחץ גם טייטל, זאת אומרת החיפוש, הוא יתבצע גם בטייטל, גם בכותרת, וגם בדיסקריפשן, גם בתיאור הפריט, הוא יגיע אליי, אף על פי שבכותרת בכלל לא מוזכר אייפון 3. זאת אומרת, אתה ממליץ לשים את זה. בוודאי, ברור. כמה שיותר לעטוף. חושבת בזה אייפון 4 קאבר, ולמטה אתה יכולה לרשום גם כן 3G, 3GS, 2G וכו' וכו'. שלא קשור בכלל למה שאתה מוכר. זה יכול להיות כן קשור. לא, זה לא שזה לא קשור, זה קשור באופן עקיף ליתר המוצרים שאת מוכרת, לאו דווקא ואתה למחירה מפרסמת גם את המוצרים שלך אני בדבר. רוצה להתייחס רגע, כי אמרת שאפשר, כפי שאמרת כרגע, אתה קודם נכנסת יודעת מה, קרמים או משהו שהיה רק 6 מתוך 10, שכאילו אמרת אין הרבה, כן. ואז אמרת שכאילו לזה אולי לא שווה להיכנס בכלל לנושא, אבל מצד שני, דווקא בגלל שיש מעט, אז אולי אם יש לך משהו שאתה רוצה להכניס לשוק, אז דווקא מהצד הזה כן. גם את זה אני מקבל. חבר'ה, אמרתי בתחילת הקורס, ואני ממשיך ואומר את זה, אין שחור ולבן. אין מסגרת, אין קופסה. הרעיון הוא למכור. עכשיו, איך מוכרים? אם פעם אחת נקניקייה היא זו מה שתמשוך את הכלב אליכם, ופעם אחת חסה כי נפלתם על כלב צמחוני, לכו עם שתי הדברים האלה אצלכם. אתם תעשו הכל כדי למשוך עבורכם לקוחות. אם פעם אחת אתם צריכים ללכת ולהגיע לכמה שיותר דפי מחירה, וכמה שיותר עם 10 החיפושים הגבוהים ביותר, ובלה בלה בלה וכן הלאה, כי גם האייפון הוא יגיע ל10 חיפושים טובים ביותר, ואני כרגע אמרתי לא למכור. כי חבל, זו מלחמה שקשה להילחם בה. אולי תצליחו, אבל באמת קשה. צד שני, אותו קרם רגליים לצורך העניין, מאחר ואין לו הרבה חיפושים, אולי המעט אנשים שמחפשים גם לא מוצאים הרבה אופציות. ואולי אם את תציפי את השוק, כמו שדיברנו, זוכרים על המגפיים, אותו שיעור, איך להציף את השוק. אם את תציפי את השוק, אולי את אותם מעט שתמצאי, תמכרי להם. זה טוב או לא? זה מעולה. זה טוב. בטח, זה מעולה. אם נגיד עכשיו מצאתי קהל יעד לפריט מסוים, וגיליתי שיש לי 400,000 לקוחות בספרד לצורך העניין, ורק 20,000 לקוחות בטהרן. אז מה לעשות? למכור רק ל-400,000? לא, גם לטהרן. נכון, אני אתרגם כמה מילים בפרסית, יעלה את זה גם לטהרן, שגם הם יקנו. זאת אומרת, לא להפסיד, זה מה שאני אומר. להשתמש בכל האופציות, ואת צודקת בהחלט, אפשר גם בזה. אני כשאמרתי אולי המלחמה היא קצת זה פשוט לבזבז קצת יותר את הזמן, להשקיע קצת יותר מחשבה, לבנות דפי מחירה שפחות קיימים, מה שנקרא להמציא את הגלגל. אם יש לך את זה ואין לך בעיה, תראי, כל לא תמכרי הרבה. טוב, חבר'ה. כל הקטע שלי ובשפות אחרות אבל. מה? כל הקטע שלי ובשפות אחרות, איך מתמודדים עם דפים כאלה? כאילו, עכשיו אנחנו עושים את זה. אוקיי. אז אני אתן לכם ככה בריף לפני שאני חוזר למחשב.
עכשיו לא צריך בעצם את המצגת. eBay בשפות אחרות? כן, חבר'ה, בהצגה, במצגת, דיברנו, אנחנו את הקשירת חשבונות נעשה אחרי ההפסקה, בסדר? אנחנו נדבר קצת על חקר מילים, קשירת חשבונות היא בפייפל, נעשה אחרי ההפסקה. תכף אני אוריד את הדבר הזה. אנחנו דיברנו בהצגה בשיעור הראשון על הקטע הזה שאי-ביי נמצאת ב-39 ארצות. עכשיו זה לא שיש 39 ארצות ממש שאי-ביי as is פועלת בהם, יש ארצות שמפעילות אתר מחירות משלהם שמתממשק עם אי-ביי. בישראל. אוקיי, בישראל למשל אין את זה. אבל אם היה את זה, אז אולי יד 2 היה נכון לעשות את זה שם, עם יד 2 נגיד. זה אתר שמבחינתי זה האי-ביי הישראלי אם תרצו. אוקיי, כי גם שם מגיע לרמה שמוכרים גם מוצרי יד שנייה וגם מוצרים חדשים, זה די מסמל את אי-ביי. הוא חסר בהרבה דברים, כל מיני אפשרויות משלוח, בשיטות תשלום. ווין למשל הכניס על עצמו את הפייפל, קיבל על עצמו וזה יפה, גם זק. אני מניח שיד 2 ייכנס. ואם הוא חכם, אני זורק פה טיפ, לא יודע, שיגיע אולי אליו, אני מאחל לו להצליח ולהתממשק עם eBay, זה רק הצלחה. אבל כן, יש כמעט 40 ארצות בעולם שפועלות ומוכרות וקונות ב-eBay. עכשיו תשמעו, אמרתי לכם את זה בהתחלה, אני חוזר על מנת להבין את המשמעות של הדבר הזה. מערכות של אתרי מחירות, או בכלל מערכות של אתרי אינטרנט, על פי זיהוי IP. אתם יודעים מה זה IP? IP זה תעודת זהות של אותו מחשב. המערכות מזהות מאיפה ה-IP הזה מגיע. מאתרות, לא רק את ה-IP של המחשב, אלא את השרשור שלו עד לאותה חברה מפעילה ועד למיקום הפיזי הגיאוגרפי שלה. זאת אומרת שאם אני גולש עכשיו ומקליד ebay.com, המערכות מבינות שאני נמצא פה, בישראל. זאת אומרת, לא הגיוני לי לעבוד על המערכת, בואו נגיד ככה. אני לא יכול להצטייר כצרפתי שגר בפריז, כשהמערכת יודעת שאני עובד כאן. נכון? ישנה מערכות כמו למשל פייסבוק, או כמו למשל גוגל, שכן למדו לעבוד עם המערכות שלנו, ומבחינת כדאיות הם מצאו שזה נכון להם. ואז כשאנחנו נקליד, נגיד, google.com או facebook.com, אנחנו נגיע דווקא לממשק העברי, הישראלי, הממשק העברי של אותו אתר. eBay לצורך העניין מצאה שזה לא רלוונטי לה. אנחנו כאלה קטנים, ממש סיכה על המפה, אנחנו לא כל כך מעניינים את eBay, אז אם אנחנו, ישראל, נקליד בשורת כתובת ebay.com, אנחנו נגיע ל-ebay.com. אבל אתרים לאו דווקא אינטרנטיים, אלא אתרים פיזיים בעולם, ארצות גדולות בעולם, שיש שם פרחי שוק גבוהים יותר, גדולים יותר, כשהם יקלידו ebay.com, הם יגיעו לאתר המקומי שלהם. לאתר המקומי שלהם. דיברנו, נגיד eBay צרפת, אז יגיע ל-ebay.fr, אוקיי? eBay אנגליה, גם אם יקליד .com הוא יגיע ל-ebay UK, וכן הלאה, אוסטרליה, גרמניה וכן הלאה. מה זה אומר? במילים אחרות עכשיו, זה אומר שאנחנו כישראלים נמצאים פה ואנחנו רואים את eBay הגלובלי, בעצם את eBay העולמי. בעוד שאלה בארצות ההם רואים את המשבצת הקטנה שלהם. הוא מאוד מוגבל ל-eBay האוסטרלי לצורך העניין, או לגרמני. היתרון שלי הוא שאני יכול לראות את הטרנדים בכל העולם, וגם באתרים שלו, תכף אני אראה לכם איך עושים את זה, גם באתרים שלו, בעוד שהוא לא רואה את זה. אוקיי? תחשבו על זה. אם, נכון, ועכשיו אנחנו קצת נרחיב ונעשה קצת עומק על הדבר הזה. זאת אומרת שאם אני עכשיו הלכתי לקבר רבי שמעון בר יוחאי, ונתתי תרומה נדיבה של 50 שקלים, 50 שקלים, הנה חצי שקל, שקל בדרך כלל, נתתי תרומה נדיבה של 50 שקלים וזכיתי לקבל שקית ככה גדולה של החוטים האדומים של הרבי שמעון בר יוחאי, בבא סאלי וכן הלאה. עלה לי כל אחד 20-30 אגורות, אם אני מתייחס לזה כאל עסקה, ממש מקח וממכר, בואו נקרא לזה ככה. יש כאלה שלקחו את אותו פריט ספציפי, אותו חוט אדום, ועשו עליו $3,000 בחודש, רק מחירות מהדבר הזה. חבר'ה, זה לא צחוק. מישהו מכר את זה עד כדי שהוא התייאש מהחתיכות הקטנות והתחיל למכור אותו גלילים, ממש מכר גלילים. חבר'ה, אתם תגזרו ותמכרו אותו אצלכם. בסדר? זאת אומרת ששם מי שקנה את אותו צמיד $5, לא היה ער לעובדה שפה מישהו קנה אותו ב-40 אגורות. למה הוא לא היה ער? כי הוא לא היה חשוף לזה. אוקיי? אנחנו עכשיו נעשה קצת עבודה על חקר מילים, אבל דיברתי לכם עכשיו על ארצות, ואיך אני קושר את שני הדברים. ארצות זה שפות. ושפות זה מילת המפתח כאן. אם אני רוצה להצליח במחירות שלי באוסטרליה,
הדבר שאני צריך לעשות זה להבין, אם אני רוצה למכור את ה... אבל לא אנגלית, לא אנגלית רגילה. אנגלית אוסטרלית. לא אנגלית רגילה, יש סלנג. סלנג באנגליה וסלנג באמריקה זה לא אותו סלנג. אני צריך להבין את המילים שלהם, את השפה שלהם. אם אני רוצה למכור בגרמניה, אני צריך להבין גרמנית. אם אני רוצה למכור בצרפת, וכן הלאה. עכשיו, מה, נראה לכם שאני באמת אשב ואתחיל ללמוד שפות כדי למכור? ברור שלא. אז יש כלי שכולכם מכירים והוא נקרא גוגל טרנסלייט, גוגל תרגם. מה אני רוצה לתרגם בגוגל הזה? את כל דף המכירה שלי? לא, את המילים החשובות. רק את המילים החשובות. אוקיי? אז עשינו עכשיו איזשהו פילוח מסוים. עשינו completed listing, אני עכשיו קושר לכם את השיעורים. עשינו completed listing, ועשינו חיפוש מתקדם, ועשינו eBay פולס, ומצאנו, חבר'ה, ומצאנו שיש לנו מוצר, נגיד, לא יודע מה, תנו לי רעיון, הרמקול שלך, איך הוא נקרא? מה עם ההודו? המבורגר, מה? נרגילה. נרגילה נגיד. הוקה. נרגילה זה קצת קשה. אני אגיד לך למה, כי בכל העולם היא תקרא נרגילה. לא נכון. את יודעת מה נרגילה? באנגלית היא נקראת הוקה. הוקה? סבבה, טוב לנו נרגילה. נרגילה זה הוקה? תנו לי מילות, נגיד חיפוש לנרגילה, מילות נרדפות לנרגילה, מה עוד יכול להיות? פחות מקצועי. פייפ, כי זה צינור, נכון? מה עוד יכול להיות? סמוק. מה עוד יכול להיות? יכול להיות מתקן עישון, נכון? יכול להיות מאוד רעיונות. איך? בנג. בנג. לא יודע. זאת אומרת, כבר הנה, בחצי דקה, טבק, אוקיי, גחל, גחם, לא יודע, מים, תפוח, טעם. נתנו כמה מילים שהם לאו דווקא השם הגנרי של אותו מכשיר. אותה נרגילה או אותה הוקה בשפה שלו. זאת אומרת שאם אני אקח עכשיו את אותה נרגילה ואותה אני ארצה למכור בספרד, מה אני ארצה לעשות? אני ארצה לקחת מילים, אחרי שאני בודק, ותכף אני אראה לכם איך את טיב ואיכות המילים האלה, עד כמה הן שיווקיות לצורך המוצר שלי, אחרי שאני לוקח את אותן מילים, אני בודק אותן, אני מתרגם אותן לאותה שפה רלוונטית. אני אקח את הפחם ואת הגחל ואת הטבק, אני אמצא את המילה הכי טובה, הכי שיווקית, הכי מחופשת מה שנקרא, ואותה אני אתרגם לאותה שפה רלוונטית בה אני רוצה להתמקד, כי שם כבר גיליתי שנמצא קהל היעד. וככה אתה מפרסם. ותכף אנחנו נראה גם איך מוצאים את קהל היעד שלנו. ושם אחרי שגיליתי שנגיד, סתם דוגמה, פחם בספרדית זה לא יודע איזה מילה, את אותה המילה שכרגע גיליתי, שאפילו אין לי מושג איך לבטא אותה, אני מדביק בשורת הכתובת, בשורת הכותרת, סליחה, של אותו מוצר. אבל איך אתה יודע להחליט איזה מילה מתוך כל המילים שנתנו, עד שהגדיל לנו מילה באותה? תכף אנחנו נראה את זה. שנייה, אבל מה עם שער דף המכירה? זאת השאלה. אתה לך מעלה מכירה נגיד באי צרפת, רשמת בצרפתית פחם, נרגילה, בלה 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 בלה. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. ואז מה? כשאתה רצית למצוא מוצר, נגיד תה, בוא נלך על תה. בגרמניה. ואתה רצית לראות אותו בגרמניה, ומצאת מוצר שבגרמניה הוא עולה זול. כי אתה חכם ואתה יודע לחפש במערכות להשוואת מחירים עולמיות, ומצאת שאותה מערכת כן הוא בגרמניה, יוצא לך לקנות אותה יותר זול. אבל אתה רוצה לדעת מה הפיצ'רס שלה, אז מה אתה עושה? אתה לוקח את הדגם של אותה מערכת, ובודק אותו וזר. מסכים איתי או לא? לא. זה מה שרובנו עושים, בינינו. אנחנו חייבים לחשוב אמיתי, לא לחשוב בכאילו. כשאני מזהה מוצר שבא לי לקנות אותו, וגיליתי שאיפשהו בעולם הוא טוב לי והוא זול לי, מה אני נכנס, אפילו שזה באנגלית, אפילו שזה באנגלית, מה אני נכנס לדיסקריפשן באנגלית ושובר שיניים? ממש לא. עושה קופי פייסט רק על שם המותג, על מספר הדגם, שם אותו בזאפ, קורא את המפרט שלו בעברית והולך קונה אותו מאמריקאי או מהגרמני. מסכימים איתי או לא? אותו דבר מרבית הקונים שלנו עושים, גם באתר החברה הוא בשפה שונה, לא רוצה לשבור את הראש, למה אני צריך להתחיל לשבור מילה חדשה, שפה טכנית, ואז מה אתה עושה? אתה לוקח את כל המפרט הזה, מתרגם הוא אותו לגוגל? גם אותו, לא צריך. אתה לא צריך. אותו דבר, אותו קונה עושה. עכשיו אם אתה רוצה לתת לו מה שנקרא ערך מוסף, אין בעיה. קח את אותו דגם, חפש אותו בספרד, בגוגל, בספרדית. חפש אותו במילה ספרדית. אתה תגיע לחנויות ספרדיות שמתארות את המפרט בספרדית. תעשה קופי, פייסט. ואז אבל זה יתחרות בחנויות האלה, אולי אתה ממש לא, כי מה שמושך את הלקוח אליך זה לא המפרט, זה שורת הכותרת. זה המנוע שלך. בגלל הכותרת הוא יבוא אליך, לא בגלל מה שכתוב. רוב דפי המחירות, המפרטים שלהם, בואו ניקח לדוגמה מצלמה של נגיד ניקון, מדגם מסוים D90, רוב המפרטים, ברוב החנויות, המפרט אותו מפרט. העדשה מאותו סוג זה עדשה מאותו סוג, גודל המסך זה גודל המסך.
אבל יפה, אבל המפרט הזה צריך להופיע באחצן שמחצן יחצן. הוא יופיע גם. אז תעשה טרנסלט, גוגל טרנסלט. לא. אתה נכנס לאתר כרגע הסברתי בדיוק איך לעשות את זה. נכון. אתה עכשיו... אתה נכנס למוצר בגרמנית לפי המספר של היצרן, אתה מוצא את המפרט בשפה של היצרן ועושה העתק הדבק. איפה נכנס למוצא ביצרן? בזאפ הזה? עזבו את היצרנים, חבר'ה. לא. הלכתם רחוק. את עושה מספר זה, ואת נכנסת למבחן בשפה המקומית. יש לי חבר שאני אוהב אותו הכי הרבה, זה החבר הכי טוב שלי. אמנם הוא לא אומר לי מזל טוב ביום הולדת, והוא לא מפרגן לי על דברים טובים שאני עושה, והוא לא מציק לי בדברים רעים שאני עושה. הוא החבר הכי טוב שלי וקוראים לו באמת גוגל. כל מה שאני רוצה הוא כמו כותל מערבי, כל מה שטוב לי, רע לי, מחפש, לא מחפש, נכנס לגוגל כמו אחוז ככה, נכנס לגוגל והייתה ורדית לידי, ישבנו וראינו הרצאה לפני כמה ימים של מרצה מסוים, מרצים מסוימים, ורציתי לחפש קצת אינפורמציה, כי יש כאלה בשיטה הפרימיטיבית במרכאות אני אומר, שיושבים וממש כותבים. ואני יש לי בעיה, חלק מהם מכירים אותה, אני לא מצליח לקרוא את מה שאני כותב. יש לי בעיה כזאת, מה לעשות? אז אני יכול לכתוב, מגיע הביתה, קורא, שחור, לא, אין לי מושג מה כתבתי. אני כותב לי רק ראשי פרקים, מה השם שלו, על מה הוא דיבר. 2-3 מילים, לא יותר מזה. ומחפש אותם בגוגל. חבר'ה, מחפש אותם ביוטיוב, מחפש אותם בגוגל, מחפש אותם באנגלית, באמהרית אם צריך, לא משנה מה, אבל אני מגיע לתוצאות שלי, וגוגל זה כלי אדיר, זה אוקיינוס של אינפורמציה. אז אתה יכול בשקט להיכנס לאתר גרמני, עם אותו מפרט טכני בגרמנית, להעתיק אותו, להדביק אותו בדף המכירה שלך, לצד אותו מפרט אנגלי, אמריקאי, כמו שאתה רוצה לכתוב אותו, כדי להגיע, לפתוח את עצמך לאו דווקא לקהל הגרמני, אלא גם לכל העולם, וכל העולם קורא אנגלית. איפה העניין של זכויות יוצרים? אין מצב שאתה... זכויות יוצרים שייכים ליצרן, והוא זה שמאפשר לך, מה שנקרא, לדעת מה את מוכרת. אם אני נכנסת לאתר של בראוזר, ומדביקה משם איזשהו מפרט של משהו, אני לא יכולה לקבל... אני אגיד לך משהו פשוט. לא, זה פאבליק. אם את תכנסי לאותו ציבורי תוכן, לאותו מפרט טכני של אותה מצלמה, שדיברנו נגיד מ-90, אני מוכן לחתום שנגיד מתוך 10 אתרים שונים בעולם, לפחות 8 אתרים יהיו בדיוק עם אותו מפרט. ואם יש שגיאת כתיב באחד מהם, בכולם תחזור על עצמם. התשובה הנכונה היא שמאחר והאינטרנט הוא פאבליק, ציבורי, ומשהו פורסם בו, אתה לא יכול לטעון עליו זכויות יוצרים יותר. לא נכון. אלא אם כן פגעת בציון חבר'ה, לא נכון, סליחה. לא, בכלל מכירה, לא בכלל ייצור. שימו לב מה אני אומר לכם עכשיו, היזהרו. אם המילים הם סתם דוגמה זאת מחרוזת שיווקית גרידה, ולאו דווקא איזשהו משהו יבש, טכני, משעמם, D90 אינץ', טק, כך וכך אינץ', אלא אומרים לכם שזאת המצלמה הטובה ביותר שנוצרה משנת כך וכך ועד לשנת, והיא פותחה על ידי זה וכן הלאה, וצבעו את כל המילים. זה באמת זכויות יוצרים, לא? שימו לב, מישהו כתב את התוכן הזה. עכשיו, אם הוא כתב את התוכן הזה, זה שלו. והדרך הכי פשוטה, הכי קלה, בלי לשבור את הראש, בלי להיות חכם, גאון הדור. אם רוצים לדעת של מי הטקסט, פשוט בודקים מתי זה עלה לאוויר. יש הרי תיעוד לכל דבר, יש קוקיז בכל המערכות. פשוט בודקים מתי זה עלה לאוויר, ומתי זה עלה לאוויר. הראשון, חבר'ה, אני כותב. בסדר? ובכתיבה אני גיליתי גם דבר חדש. קוקיז נמחקים אחרי 90 יום. קוקיז אצלך נמחק, אבל התיעוד הוא תמיד שם. שום דבר באינטרנט לא איך אבל בודקים? אגב, גם מה שנמחק נמחק, ואני אגיד לך משהו יותר גרוע, גם אם אתה מפרמט את המחשב שלך, יש דרך לשחזר אותו. איך אני בשבילך? לא, יש תוכנה שאי אפשר לשחזר. יש תוכנה שקוראים לה רייט זירו, והיא רושמת לך את כל הארדיסט מחדש. גם אם פרמטת את המחשב לתוכנות הכי טובות, אם אני אביא לך עכשיו את ראש השב"כ, הוא ישחזר לך את זה כמו שצריך. תאמין לי. ראש השב"כ, אבל המתכנת זה... חבר'ה, שימו לב, לשמור על עצמכם מיוצרים נוספים, לא להעתיק כדי לא להסתבך. ואמרתי לכם את זה כבר, גם בתמונות, לקחתם תמונה, תשנו אותה טיפה. לפעמים עושים תביעות ייצוגיות סתם בשביל לתבוע. אף אחד לא מפריע לאף אחד בכיס. סתם בודקים, סתם בודקים מישהו שזייף תמונה, נתפסים עליו, תובעים אותו בכמה מיליוני דולרים, רק בשביל לשבור אותו, כדי להגיע ל-CNN, BBC, כדי שהעולם ידבר, כדי להרתיע את היתר. למען יראו ויראו, אם תרצו, כן? אז להישמר ולהיזהר. זה נכון מה שאתה אומר, ברובו האינטרנט הוא פאבליק, ואפשר להעתיק ולהדביק וכן הלאה, אבל איפה שהמילים קצת יותר מלוכשות, יש שם ללכת בשבת, שימו לב, בסדר?
טוב, אני רוצה להראות לכם חקר מילים. איך בונים כותרת נכונה. הדבר הבא שאני רוצה להיכנס אליו, רגע, בדרך הארוכה שלו אנחנו נכתוב labs.ebay.com, ובדרך הפשוטה אחרי שלמדתם יש למישהו רעיון? או למישהו יש רעיון יותר טוב? דרך הגוגל, נכון? נכנסים לגוגל, רושמים eBay Labs וגוגל. בתוך eBay Labs, בתוך eBay Labs אנחנו ניכנס לפרוטוטייפס, זה הלינק האמצעי. ובתוך פרוטוטייפס אנחנו ניכנס ללינק הזה שנקרא Estimator, וניכנס למקום הזה. לאן הגענו? שימו לב מה הדבר הזה עושה. אני רוצה לחזור רגע. אני רוצה רגע... אילן, לאן נכנסת אחרי הפרוטוטייפ? אני רוצה רגע לחזור לדף המכירה שאנחנו עליו מדגימים, אוקיי? ולהעתיק את השורה. רגע. ולהעתיק את השורה. שימו לב דרך אגב מה הוא מוכר. הוא מוכר פה תיק אוניברסלי, שימו לב לכמה מדגמים. זה אומר שגם אם תחפשו מצלמה D40, חבר'ה, זה רק אם תחפשו תיק? ממש לא. גם מי שירשום מצלמה D40, הוא רוצה לקנות את המצלמה עצמה, הוא ישים קאמרה, והוא ישים D40, הוא יגיע לדף מכירה שלו. הבנתם? אוקיי. איך הוא הגיע לתובנה הזאת? כשאתה עושה חיפוש רגיל, זה לא הדיפולט הראשון כל המילים, נכון? לא, לא, יש מה שנקרא שלבים. תמיד מתייחסים למילה, לצמד, לשלושה, בדרך הזאת. אני חוזר עכשיו פה לאסטימטור, פה נעלם לנו, רגע. לפה. ואני רוצה להדביק, זוכרים איך הגעתי, כן? eBay Labs, פרוטוטייפס, אסטימטור, וכאן אני עושה הדבק. במקרה של השורה הספציפית הזאת יהיה לנו קצת קשה לנתח, מאחר ויש לנו כאן רוב השורה בנויה למעשה מדגמים כמו שאתם רואים, אבל אנחנו בכל זאת נעשה את זה. מה הוא עושה? אנחנו נעשה סאבמיט, ושימו לב מה הכלי הזה עושה. הכלי הזה בעצם עושה ניתוח, אוקיי, של אותה שורת כותרת, עם מילים, אוקיי, שלאו דווקא קשורות גם לתוך מה שכתבנו כאן. יכול להיות להופיע גם מילים שלא נמצאות בשורת הכותרת, לא בהכרח. והוא מראה לנו את הרלוונטיות שלה בהצמדות של המילים הספציפיות. זאת אומרת, יכול להיות שפור ניקון מחפשים 82 איש, ובזמינות יש מעל 70,000 כאלה, כרגע מוצאים באתר, אוקיי? ובעוד שרק ניקון מחפשים כמות אחרת גדולה, אני לא רואה כרגע פה את הנתון, אבל אני בטוח שהרבה יותר. מה זה? אוקיי? אז ממה הטבלה הזאת מורכבת למעשה? מה שאני הייתי רוצה שתתייחסו זה לעמודה השמאלית, לעמודה הזאת ולעמודה הזאת, שלמעשה כאן היא מראה לנו את רצף מחרוזת המילים, ממש כאשר case for ניקון, ממש בסדר הזה, ולאו דווקא ניקון for case, ממש במחרוזת הספציפית הזאת. כאן זה מראה לנו כמה אנשים, כמה כרגע מופיעים באתר במחרוזת המדויקת הזאת. כי מוכרים הליסטים? כן, בכלל, כמה דפי מכירה כאלה יש. כרגע אנחנו רואים שיש 20 כאלה במחרוזת, עם המחרוזת הספציפית הזאת. לא, וליביליטי. סליחה, כמה חיפשו את המחרוזת הזאת, נכון? פופולריטי זה כמה כרגע חיפשו את המחרוזת המדויקת הזאת, וכאן אנחנו רואים כמה נמצאים כרגע אונליין באתר. מה אנחנו מחפשים פה? מה אנחנו רוצים שיהיה לנו כאן? מספר גבוה בפופולריטי, מספר נמוך בוויליביליטי. נכון? או לפחות ככה איזשהו, קצת להיות צמודים, שהמספרים יהיו קצת באופן יחסית צמודים. נכון? יש לנו אפשרות לסדר את זה לפי זה? לא. בכותרת אולי, אם אתה פרמי הופכת ליד. אתה יכול לסדר את זה, כן, הנה לפי הכי גבוה. איך עשית? לחצתי.